אנו מגיעים אל החלק האחרון של האירוע ונוגעים בציפור הנפש של דוקטור ראובן הכט, הלא הוא המוזיאון שהקים, שטיפח, שהרחיב, שמילא את מדפיו באוצרות נדירים ושהשאיר הוראות ברורות כיצד לנהל אותו ולצקת לתוכו חיים ארוכי טווח. גברת שונית מרמלשטיין, ממלאת מקום מנהלת ואוצרת מוזיאון הכט, החלה את עבודתה במוזיאון לפני 32 שנה. בעלת תואר בארכיאולוגיה ואומנות מאוניברסיטת חיפה, ותואר שני בתקשורת מאוניברסיטת קלארק בבוסטון. שונית ניהלה ועצרה את המוזיאון בשנים 2015 עד 2021, והיא תספר לנו על תולדות המוזיאון עם פניו אל העתיד. אני מתכבדת להזמין אל הבמה את גברת שונית מרמלשטיין. ערב טוב, קהל נכבד. אני ממש מתרגשת לעמוד כאן איתכם היום באירוע החגיגי הזה שמציין 30 שנה לפטירתו של דוקטור הכט. אני מעוניינת לשתף אתכם בזיכרון שיש לי מהיום הראשון שבו התחלתי לעבוד במוזיאון כסטודנטית שנה א' לארכיאולוגיה ולאומנות. במהלך אחת החפירות הארכיאולוגיות בהן השתתפתי ושמעתי שמחפשים מדריכה באנגלית, בדיוק חזרתי מלימודיי כבוגרת בית ספר אמריקאי וחובבת אומנות מושבעת, הגעתי למוזיאון והתקבלתי מיד, ומאז חלפו 32 שנה והמוזיאון הפך לביתי השני. בשנותיי הראשונות במוזיאון היה לי הכבוד לפגוש את דוקטור ראובן הכט באופן אישי. התלוויתי לכמה סיורים שערך לאורחים חשובים ורבי מעלה. אני זוכרת בבירור כיצד הוא היה תמיד מגיע למוזיאון מעוניו, וכמול דמותו המרשימה, כל המוזיאון היה נעלם דום. לאורך השנים, גם בעת שניהלתי את המוזיאון, המשכתי לראות מול עיניי את צוואתו של הכט, ודאגתי כי המוזיאון ימשיך לשמש כמוקד תרבות וחינוך, התורם לקהילה ללא מטרות רווח. מקום המאפשר להרחיב את הידע בתחומי הארכיאולוגיה, האומנות, ההיסטוריה, המקרא, מורשת ישראל, לכל הגילאים ולכל המגזרים. הקשר שלי אל דוקטור הכט בא לביטוי אף לאחרונה, בתערוכה שעצרתי, הסלון של הכט, והיא מוצגת גם כיום עדיין באגף האומנות. בתערוכה ניסיתי להטמיע את אורח חייו של דוקטור הכט כאספן וחובב אומנות מושבע, כאשר סלון האקדמיה לאומנויות היפות בפריז וסלון ביתו בשכונת כרמל צרפתי היו עיקר ההשראה לאופן תליית היצירות. ידוע כי הסלון בפריז היה פלטפורמה כמעט בלעדית לחשיפת אומנים, וכי העבודות ניטלו ללא היררכיה ובצפיפות, תוך ניצול מקסימלי של החלל. פטרוני האומנות, הן הציבוריים והן הפרטיים, שחזרו את סגנון התצוגה גם בגלריות ובבתי עמידים. דוקטור הכט, שהיה ידוע כפילנטרופ ואסף אומנות של אומנים גדולים, בעצם רכש גם יצירות של אומנים פחות ידועים. מקבץ היצירות שבתערוכה הזאת נבחר מתוך האוסף הפרטי של הכט שהגיע אלינו רק לאחרונה מדגון, וטרם נחשף לעיני הציבור. בתערוכה הצגנו לראשונה ציורי נוף צרפתיים מהמאה ה-19, שזהות האומנים אינה ודאית או שאינם חתומים כלל. דבר המראה על בחירתו של דוקטור הכט לרכוש יצירות אומנות, בעיקר על פי אהבת ליבו ליצירה, ולאו דווקא על פי חשיבותו של האומן. מקבץ היצירות יש ומהווה חלון על נוף ילדותו של דוקטור הכט באירופה, ומשלים את האוסף המוצג בתצוגת הקבע במוזיאון. התערוכה נוצרה מתוך כבוד לזכרו של דוקטור הכט, ומתוך הזדמנות לאפשר לקהל הרחב הצצה מקרוב אל הסלון הפרטי של האספן. אבל אני אבקש שנחזור רגע להתחלה, כיצד הוקם המוזיאון. דוקטור ראובן הכט, שהיה ידוע כציוני נלהב, גילה כבר בימי נעוריו עניין בארכיאולוגיה של ארץ ישראל, ושקד לאסוף פריטים ארכיאולוגיים המייצגים את התרבות החומרית של ארץ ישראל בתקופות הקדומות. הכט האמין שהארכיאולוגיה היא אחד הביטויים החשובים של הציונות, וכי הממצאים הקדומים הם הוכחה לקשר בין העם היהודי וארץ ישראל. אל העיר חיפה, כבר שמענו קודם, הוא עבר להתגורר בשנות
סליחה, בשנות ה-50, ומאז היא הפכה להיות בראש מעייניו. בנמל העיר הוא קיבל זיכיון והכיר את ממגורות דגון, ייסד את הוצאת הספרים שיקמונה, ודאג להוביל יוזמות כלכליות ותרבותיות נוספות, בעלות חשיבות רבה לעיר ולמדינת ישראל. את הקשר לאוניברסיטת חיפה היה כמייסד חבר הנאמנים, וכפי ששמענו גם, כאמור, ייסד את מוסד הרצל לחקר הציונות, קתדרה לציונות והיסטוריה, והפך את הקמפוס למקום פורה כנדוון ותרבות שהיה חשוב לו במיוחד ולתרום לקהילה. גולת הכותרת שלו עוד בימיו הייתה הקמת המוזיאון. למוזיאון שנושא את שמו, שחנך בשנת 1984, תרם ראובן הכט את אוספו הפרטי שכלל חפצי ארכיאולוגיה ואומנות יקרי ערך, אותם אסף מעל ל-60 שנה. בחזונו ראה דוקטור הכט חובה עליונה לפתח את תפקידו של המוזיאון כגורם חינוכי, ולהיות מקור משיכה לקהל הרחב מכל שכבות הקהילה אותנו משרת. מוזיאון הכט היה מיועד מראשיתו לשמש כמרכז לימוד והשראה תרבותית לתלמידי בתי ספר, לתושבי חיפה ולכל תושבי מדינת ישראל. עד היום ייחודו של המוזיאון בכך שהוא מוזיאון הפועל בתוך לב מוסד אוניברסיטאי בישראל, דבר המאפשר סינרגיה והפריה הדדית בין הפעילות התרבותית והחינוכית המתקיימת בין כותליו, כמוזיאון במובן הקלאסי, לבין פעילות של מחקר והוראה אקדמית המתקיימת באוניברסיטה. המוזיאון דואג לקיים קשרים אקדמיים ומחקרים ולשמש כמעבדה חיה, כמקום להתנסות מעשית לסטודנטים, אנשי סגל וחוקרים מהארץ ומהעולם במנעד רחב של תחומים. פריטים באוסף המוזיאון נחקרים על ידי חוקרים וסטודנטים לתארים מתקדמים, הרואים גם אור מדי שנה בכתב העת מכמנים שהמוזיאון מפיק. כמו כן, מתקיימים לאורך כל השנה כנסים, ימי עיון מקצועיים ואירועי תרבות מגוונים. בראשית שנת 1989 התרחב מעט שטח המוזיאון והתווסף אליו אגב לאומנות, בו הוצגו תצוגות הקבע, יצירות מאוסף האומנות הפרטי של משפחת הכט. יצירות אומנות מאמצע המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, עם דגש על האימפרסיוניזם, על יצירות אומנים יהודים מאסכולת פריז. בין היתר מוצגות עבודותיהם של ואן גוך, מונה, פיסארו, סוטין, מודליאני ועוד רבים אחרים. כשאני חושבת על דוקטור הכט, שמתי לב כי אותיות שמו מייצגות היטב את דמותו ועקרונות דרכיו. האות ה' מסמלת הקפדה והתמסרות למטרה מתוך חזון ציוני רחב אופקים. דוקטור הכט ידע להעריך את ההיסטוריה וטען שעל ידי לימוד העבר ניתן להבין את רוח העם, את מורשתו, את הכוחות המעצבים אותו ואת יכולת ההישרדות שלו לאורך הדורות. האות כף, כישרונות צעירים. החל משנת 1991 יזם דוקטור הכט במוזיאון תחרות נושאת פרסים ומלגות שקרן הכט נתנה לאורך השנים לכישרונות צעירים בתחומי האומנויות הפלסטיות, מתוך רצון לעודד יוצרים בתחילת דרכם. בתחילת התחרות הפרסים יועדו לתלמידי חטיבות הביניים, חיילים וסטודנטים מאזור חיפה והצפון. עם השנים התחרות צברה מקום של כבוד והופנתה לסטודנטים לתואר ראשון ושני ממוסדות אקדמיים בכל רחבי הארץ ולאומנים צעירים. אני, שזכיתי להוביל את התחרות מתחילת דרכה, גאה לספר על כך שמרבית הזוכים שהציגו אצלנו במוזיאון לראשונה הפכו עם השנים לאומנים ידועים בעלי שם והציגו בכל העולם. תחרות זו הייתה רק חלק מאהבתו של הכט לבני נוער, שכן לא היו לו ילדים משל עצמו, ולכן היה חשוב לו שהמוזיאון ייצור סביבת לימוד שתאפשר למבקרים הצעירים חוויה של התבוננות, גילוי, חקר, למידה, התרגשות והנאה. באגף החינוך אנחנו מפתחים מדי שנה מגוון רחב של פעילויות תוך התאמה לגילאים, מגן חובה ועד תלמידי החטיבה העליונה, לתלמידים מחוננים, לחינוך המיוחד, למגזר הערבי, הדרוזי ובאמת מגוון רחב של תחומים. והאות ט', טוב, יש הרבה מה לומר בט', אך בהקשר של דוקטור הכט אפשר לומר שהיה אדם טוטלי, אדם צנוע, אבל טוב לב, שהמסכת של שירות ותרומה לעם ולמדינה ולקהילה הייתה בראש מעייניו. כשנתיים לפני פטירתו של דוקטור הכט, ב-1993, הוא החל לגבש את תוכניתו להרחיב את המוזיאון.
אוניברסיטת חיפה ומנהלי קרן נכס המשיכו ביוזמה זו, ובאוקטובר 98 נחנך האגף החדש שהכפיל את שטח המוזיאון וכלל גם את האודיטוריום המפואר בו אנו יושבים כיום. יש אומרים שהאולם הזה בעצם נבנה במטרה למצוא מקום הולם לשלב את האוגב שאנחנו נהנים מהצלילים שלו גם באירוע הזה. באגף גם כמובן שולבו תצוגות קבע חדשות שהתבססו ברובם גם על אוסף הכט, אבל גם על תרומות והשאלות מרשות העתיקות. אגף מיוחד נבנה לספינה העתיקה ממעגן מיכאל בת 2400 השנים, שנחשפה על ידי מייסדי החוג לארכיאולוגיה ימית באוניברסיטת חיפה. לימים הפרויקט הפך למוקד עניין שהוביל למחקר בינלאומי מעמיק ולבניית הרפליקה. וכעת פנינו לעתיד. בימים אלה מוזיאון הכט נמצא על ספו של מהפך קונספטואלי שנובע משילוב של שלושה פרויקטים אסטרטגיים חדשים שיצאנו לדרך במימושם. שיפוץ האגף הישן לארכיאולוגיה שיזכה לעדכון התצוגות מאז היווסדו בשנת 1984. בתוכו תשולב גם חנות, צנועה, אבל העיקר באמת חדר הפלאות לזכרו של דוקטור הכט, וכאן אנחנו באמת מאוד מתרגשים שנוכל לעשות את הדבר הזה, שלצערנו עד היום חוץ מלדבר על הכט לא היה לו ממש מקום שכזה במוזיאון. שטח המוזיאון יורחב, וייבנה אגף חדש שיוקדש למורשת התרבות היהודית דוברת גרמנית. התצוגה תתבסס על האוסף שהתקבל מהמוזיאון הפתוח בתפן עם סגירתו לפני כמעט כשנתיים, ויכלול גם ארכיון שישלב מחקר אותו יוביל למרכז ללימודי גרמניה ואירופה באוניברסיטה. במרכז התצוגה ישולב בין השאר הצריף הראשוני מנהריה על כל תחולתו, ויהיה גם מרחב לתצוגות מתחלפות. הפרויקט הנוסף, גן הפסלים שימוקם על מדשאת המוזיאון אל מול הנוף המרהיב של חיפה והצפון. בגן ישולבו עם 29 פסלים קנונים של אמנים ישראלים ידועי שם, שהיו עד לא מזמן מוצבים גם הם ברחבי גן התעשייה בתפן. הצבת הפסלים במרחב הפתוח תאפשר בין השאר גם לסטודנטים ולאנשי הסגל האקדמי ללמוד ולחקור אודות הפסלים המרשימים של מיטב האמנים. הפתיחה המחודשת של מכלול מוזיאון הכט תיצור הזדמנות להגברת החשיפה, להתאמת המוזיאון לסטנדרטים מוזיאליים של המאה ה-21 ולמשיכת קהלים צעירים וחדשים. תנופת הפיתוח של המוזיאון תאפשר הרחבה והעמקת השפעת התרבותית שלו, תוך העלאת קרנו כמוסד חינוכי ותרבותי רב ערך עבור קהילת הצפון כולה, העיר חיפה בפרט והעולם כולו. המוזיאון, גן הפסלים, ביחד עם המשכן לאומנויות על שם הכט, ייצרו קומפלקס תרבות ואומנות בחלקו הצפוני של הקמפוס. ובל נשכח את הרכבלית החדשה, שמעבר להיותה כלי תחבורה נגיש, הופכת את הקמפוס כרגע למוקד תיירותי וחווייתי עבור הקהל הרחב. כך שאני מזמינה אתכם לשוב ולבקר במוזיאון עם פתיחתו המחודשת, המתוכננת לסוף שנת 2024, שכן במוזיאון אנו ממשיכים לחקור ולשמור את העבר, אבל עם הפנים לעתיד. ואני רוצה לסיים ולומר המון המון תודה באופן אישי לכל אנשי חברי קרן הכט ולהנהלת האוניברסיטה, ותודות באמת לעורך דין חגי סיטון, להרי זסלר, לרונית תדמור, לדרור זסלר, עוזי לנדאו, יוסי אחי מאיר, ובל נשכח את עורך דין ארמון שפר, זיכרונו לברכה. תודה רבה על כל התרומה הרבה שלכם במהלך כל השנים, שנעשתה מתוך אכפתיות, דאגה, חשיבות שהמוזיאון ימשיך לשאת את מורשתו התרבותית של דוקטור הכט, כפי שהוא ראה בחזונו. תודה רבה לשונית.